תודה לאורי. משטרת ישראל, אגב, יש, אורי צודק בחלק מהביקורת שלו. במשטרת ישראל יש סדר גודל של כ-50 חוקרים מיומנים בתחום המחשב שעוסקים בין השאר, לא רק, אבל בין השאר גם בפדופיליה. חלק מהסיבה שהשמיכה קצרה וצריכה לחסות את כולם. יצחק יודע ודאי, צריך הרבה כסף מהאוצר כדי לקדם את מה שהיינו רוצים שיהיה, ועדיין 50 חוקרים שפרוסים ברחבי מדינת ישראל, עם יחידה ארצית אחת בלהב, להב 433, שזו בעצם הם היחידות הארציות, ושם נמצא מפלג לפשעי מחשב שעושים גם, בין השאר, גם עבודה טובה בתחום הזה, ועובדים עם אורי ולומדים מאורי, ויש המון, המון מה ללמוד. ואחד מהנציגים של המשטרה הוא רב פקד רן בטט, שהוא מפקד יחידת ההונאה במחוז מרכז, ועל הניסיון שלו ועל הדרך של להתמודד עם התופעה הוא יספר בהמשך. שלום. כמו שנגע איראן, אנחנו כמשטרה, אחת המטרות העיקריות שלנו זה ליצור את ההרתעה בקרב העבריינים. אנחנו עובדים על הנושא של ההרתעה, והמטרה שלנו בסופו של תהליך היא כמובן להביא את אותם חשודים, את אותם עבריינים, בפני בית המשפט, על מנת שבסופו של תהליך ייגזר דינם, והם יוכלו אולי להיכנס, כמו שציינו מקודם, למסגרת טיפולית. אני אגע פה במבצע שנערך במחוז מרכז לפני כ-4 חודשים. השוני במבצע הזה, שתכף אני ארחיב עליו, הוא שאנחנו כמשטרה פעלנו באופן יזום, ואני אגדיר אותו אופן התקפי, על מנת לאתר את אותם עבריינים ואת אותם חשודים שעוסקים בנושא של עבירות מין ברשת. בדרך כלל עיקר התלונות שאנחנו מקבלים הן תלונות, כפי שציינה גם כבוד השופטת, הן תלונות שמגיעות מהורים שהבחינו, שמו לב שמשהו עם ילדם או ילדתם לא בסדר, והמחשב מובא למשטרה, ובעקבות החקירה שאנחנו פותחים, כולל התחקות אחר הפעולות שנעשו באמצעות המחשב, אנחנו מגיעים לאותו עבריין, לאותו חשוד, וכמובן אז נפתחת החקירה הגלויה. במבצע הזה, זה מבצע שאני לא מגדיר אותו הפעלת סוכנת, כי בתקשורת יצא הפעלת סוכנת, זה לא מבצע שהסוכנת פעלה באופן פעיל ואקטיבי ונפגשה עם אותם עבריינים. מה שהיא כן עשתה, זה למעשה היא התחזתה כקטינה, כמובן כל מה שנעשה פה בשיתוף פעולה מלא עם פרקליטות מחוז מרכז, עם הגברת רונית עמיאל, פרקליטת המחוז, שנתנה את כל האישורים להפעלה עצמה, ובמהלך המבצע פעלנו, כמו שאמרתי, באופן יזום. לקחנו שוטרת, שהיא במקרה גם שוטרת שחם, בשירות חובה, ולמעשה יצרנו בין 3 ל-4 דמויות וירטואליות במחשב, מיד תצפו בזה בסרטון, והעלינו את הדמויות האלה לרשת. אני יכול לומר שהיו לנו הרבה קשיים בהפעלה, מקשיים טכניים, כמו איזה תמונה אני מעלה. אל תשכחו שאני צריך ליצור באיזשהו מקום, אני אגדיר את זה כמצג שווא או דמות וירטואלית, שתהיה לה אמינות כלפי הצד שכלפיו אני פועל, כלפי החשוד, והיו פה הרבה קשיים אובייקטיביים, גם מבחינת הסייגים המשפטיים שהפרקליטות העמידה בפנינו, כדי לא ליצור מצב שאנחנו למעשה מפתים במרכאות או יוצרים את העבירה ולמעשה מכניסים את החשוד למלכודת. קושי אחד שאני יכול להעלות בפניכם, איזה תמונה אני שם של הילדה? תמונה של מי? אני צריך תמונה של ילדה שנראית בגילאים 12 עד 14, אנחנו פעלנו על הטווח הזה של הגילאים, ואני מאמין שגם מקודם דיברו על ההיבט החוקי-משפטי, שלמעשה עבירה שמבוצעת, עבירה של קיום יחסי מין בטווח של גילאים של 12 עד 14, גם אם היא נעשתה בהסכמת הקטין או הקטינה, עדיין מדובר בעבירת אינוס
או עבירת מעשה סדום כאשר מדובר בנער, ולכן פעלנו בטווח הגילאים האלה ויצרנו דמות שהיא דמות וירטואלית. פה לקחנו תמונות של שוטרות שלנו ביחידה ושל אותה שוטרת, ולמעשה שתלנו את התמונה שלה שהייתה בת 12-13 במחשב. כאשר אני יכול לציין שאני לא אכנס בדיוק לשיטת הפעולה, אבל השיטה שלנו הייתה לעלות בצ'אטים רגילים. אותה ילדה נכנסה תחת שם, לדוגמה, נועה 12 או נועה 13, נכנסה לצ'אטים רגילים, בלובי עצמו, לא בחדרי צ'אט, חשוב לציין את זה, היא לא נכנסה חלילה לא לחדרי סקס או לחדרים מסוימים, אלא בלובי עצמו, וצריך לראות את זה שברגע שהיא הזדהתה כילדה בת 12-13, מה קרה? זה פשוט משהו שהוא מדהים. תוך מספר שניות רואים למעלה את האייקונים נפתחים של כל מיני אנשים שמנסים ליצור עם אותה שוטרת קשר על מנת לפתות אותה. כמובן שבשלב הזה אנחנו עברנו לתוכנה שהיא תוכנה של אחד מול אחד, מסנג'ר או לא משנה כרגע איזו תוכנה, אבל שהשיחה התקיימה בין החשוד לבין אותה שוטרת, כמובן שיחת צ'אט רגילה, וברגע שעברנו לשיחה אחד מול אחד, כאשר אף אחד במרכאות לא יכול לצפות בזה, למעט החשוד ואותה שוטרת, הסכרים נפרצו ונחשפנו לתכנים מזעזעים שהופנו כלפי אותה הקטינה, כאשר אותם חשודים ידעו במפורש שהם מדברים עם קטינה בת 12, בת 13, זה הוזכר במהלך השיחה מספר פעמים, על מנת באמת שבהמשך לא יהיה את הספק. פעלנו ככה גם בלבד, זה עלה בכל הצ'אטים, ואיזה באמת תיאורים מאוד מאוד קשים ומזעזעים, מה הוא רוצה לעשות לאותה קטינה או קטין, ואותם חשודים הגיעו למפגש, ובסופו של דבר נעצרו על ידינו בית ההגעה למפגש. אני יכול להגיד לכם שהיו חשודים שהגיעו למפגש, מצוידים, עם אמצעי מניעה, חומרי סיכה, כל מיני דברים שלמעשה אין פירוש אחר להגעה שלהם למפגש. לא ניתן לפרש את זה למשהו אחר. חשוב מאוד לציין, וזו נקודה שאני רוצה להעלות, שמעבר למפגשים במרכאות הווירטואליים, בעקבות אותה חקירה שנפתחה ובסופו של דבר נעצרו למעלה מ-30 חשודים שנגעו בזה קודם, חשודים נורמטיביים לחלוטין, חשודים שזה השכן מהדלת ממול, פשוט ככה, אנשים שעובדים במשרות בחירות ממשרד הביטחון דרך הייטקיסטים וכלה בשוק החופשי, אנשים ברובם למעלה מ-95% היו ללא עבר פלילי, אנשים לעתים בעלי משפחות, בעלי משפחות עם ילדים, ואלה היו החשודים. חשוב לי לציין, כמו שאמרתי, שמעבר לאותם מפגשים, ברגע שהגענו לאותם חשודים, הגענו לקטינים וקטינות אמיתיות, אמיתיים ואמיתיות, קורבנות שנפגעו, כמובן לאחר שחקרנו את המחשב, הצלחנו להגיע לקורבנות שנפגעו על ידי אותם חשודים. אני יכול לציין מקרה אחד של נערה שבאחת ההתקשרויות שלנו מול החשוד, הוא שלח לנו תמונת עירום של קטינה, היא נחזתה כבת 13, ולא ידענו מהיכן התמונה הזו הגיעה. גם החשוד ברגע שהוא נעצר ציין בפנינו שהוא לא זוכר בדיוק ממתי התמונה, כי היא תמונה של לפני מספר 7-8 שנים. הצלחנו להגיע בסופו של דבר, כמובן עם חשוד ששיתף איתנו פעולה, אבל באמת לאחר עבודת עיכוב ובילוש וחקירה מאוד מאוד מאומצת, לקטינה, היום היא כבר בגירה, אותה קטינה נפגעה על ידי אותו חשוד ונאנסה על ידו שהייתה בת 13, זה היה לפני 8 שנים, אותה קטינה שהיום בגיל 20 לא סיפרה לאף אחד על המקרה, לא להוריה, לא למשפחתה, לא ליועצת בבית הספר.
ולמעשה לאחר שהגענו אליה, אנחנו הצפנו את זה חזרה, את הנושא הזה, והייתם צריכים לראות איך אותה בחורה, מבחינה באמת פסיכולוגית, איך זה עלה וצף, הנושא הזה של האינוס, אותו חשוד כמובן, או שם בסופו של דבר גם באינוסה, ואלה המקרים. המטרה של המבצע הזה היו שלוש מטרות עיקריות. קודם כל היא כמובן להגיע לאותם חשודים שמבצעים את המעשים על מנת באמת להביאם לדין. מטרה נוספת היא הנושא של ההרתעה, להראות שבאמת לנו כמשטרה יש את היכולת ההתקפית להגיע לאותם חשודים ובאמת ליזום פעילות מבצעית כנגד אותם חשודים. והמטרה השלישית שהיא מבחינתי לא פחות חשובה ומאוד מרכזית ועיקרית, זה הנושא של יצירת מודעות בקרב הציבור. אני יכול להגיד לכם שקיבלנו פידבקים מאוד מאוד טובים, גם מבתי ספר, גם מההרצאות שהעברנו, על הנושא, שהנושא הזה עלה למודעות בפני ההורים, וכמו שאותנו כילדים חינכו, שאנחנו לא פוגשים אדם זר ברחוב, אני מדבר על לפני 10 ו-20 שנה, ולא, גם אם אותו אדם זר ייתן לי סוכריה, אנחנו לא נלך אחריו. אנחנו צריכים היום גם לחנך את ילדינו, שלמעשה אותו עבריין יכול להיכנס לביתנו בלי לעבור את סף הדלת מבחינה פיזית. הוא חודר לתוך ביתנו, הוא יכול לבצע את העבירה, גם שהוא נמצא במרחק של עשרות קילומטר מהבית, ויש חשיבות לנו כהורים וכציבור באמת לחנך את ילדינו ולתת להם את הכלים ואת המודעות לדעת שלא יוצרים קשר עם אדם שהוא זר, גם אם אותו אדם זר מתחזק כקטין, יכול להיות שמדובר בבגיר, ואנחנו נחשפנו במקרים כאלה, הייתה פרשייה של סמנכ"ל הייטק שגם התחזה כקטין או כקטינה, ולמעשה פיתה את אותם קורבנות לבצע מעשים בעצמה, מעשים מאוד מאוד חמורים, וזו אחת המטרות שלדעתי היא לא פחות חשובה. אני אציג פה איזה סרטון שימחיש את הפעילות שנעשתה. מה שנראה בסרטון פה זה את הנושא של ההתקשרות, כמובן זה גרסה מצונזרת, כי יש דברים הרבה יותר קשים לצפייה, גם מבחינת המיילים שעוברו והתכתובות צ'אטים שעוברו. אותם חשודים יוצרים קשר עם הקטינה ועד להגעתם לאותו מפגש במטרה לקיים עימה יחסי מין. כפי שציינתי, אנחנו פעלנו גם כנערה וגם כנער, ולמעשה בסופו של תהליך נעצרו למעלה מ-25 חשודים. חשוב לציין שכנגד כל החשודים הוגשו כתבי אישום, בחלקם בקשות למעצר תום הליכים, ובסופו של תהליך סיימנו את החקירה עם כתבי אישום. Ça va, il y aura autre.
באמת הגרסה המצונזרת, אני יכול להגיד לכם שבמהלך הצ'אטים שהיו אותם חשודים למעשה לא צנזרו וביצעו מעשים מגונים מול אותה קטינה או מול אותו קטין שבמפורש וידעו שמדובר בקטין או קטינה, ובאמת מקרים מזעזעים. אני אומר, מעבר לאותם חשודים פה שהיו, בסופו של דבר, נכון שפה עסקנו בפן הווירטואלי, ואין לי ספק, אני אומר את זה בצורה חד משמעית, שאם היה מדובר בקטינה או בקטין אמיתיים, אותם חשודים היו מעלים את אותה קטינה או קטין לרכב, ובסופו של דבר מבצעים את זממם. פה מכיוון ש...
כמובן לא יצרנו את אקט המפגש, אלא ביצענו מעצר זה נמנע, וכפי שציינתי, הגענו לפחות למעלה משבעה חשודים, שהגענו לקורבנות אמיתיים בגילאים של בין 12 ל-15, שלמעשה נפגעו מאותם חשודים. תודה.